בבקשה. בוקר טוב לכולם. אנחנו נעשה לכם טקס קצר בנושא ביטחון ובטיחות בעבודת צוות. רגע לפני שמסיימים את שנת הלימודים. אני מבקשת מכל הילדים, גם אלה בו"ב שנורא קשה להם כרגע להקשיב לי, כולל אור. שלום. תודה. אז אנחנו נתחיל. רגע, חכה שנייה. ברוכים הבאים לכל משפחת לב הפרדס. החופש הגדול קרב, ובחופש הגדול אנחנו רוצים לעשות הכל. אז לפני שנצא לחופשה מרגיעה, חופשה עם צלילים, סנדלים וטבים, מימייה, הפתעות ואלפי כוכבים, נגלה לכם את כל הכללים, כדי לשמור על הביטחון והבטיחות שלכם. רגע, יש לי גם משהו לומר. אמא, אמרי לי, המורה סיפרה בכיתה כי נלמד על השכונה. מה זאת שכונה? שכונה זה מישור ורחוב, מדרכה ומדרחוב, בתים גדולים ושיכונים והמון שכנים. ומה עם כל הסביבה היפה שמסביבנו? גן וגינה ועץ השתול בפינה, הגדרות החצרות וגם לוח המודעות, בית ספר וגן ילדים ומועדון לנערים. מה עושים כל הילדים בשכונה החדשה? חברות וחברים שביחד משחקים יום הולדת כל שנה לילדים של השכונה. ואיפה קונים את כל המצרכים? חנות מכולת וירקות, שם עורכים כולם קניות. בצהריים מנוחה, לאחר הארוחה ובערב מהירים, פנסים על עמודים. וואו, נראה לי שיהיה לי כיף בשכונה החדשה. ילדים, קדימה לעלות, כבר מאוחר מאוד, זה הזמן לארוחת ערב.